וגם לגבי מצווה מיוחדת בפורים, בסעודה. בסעודה צריך לשתות יין. מצווה לשתות יין. כן. למה? כדי לשמוח. זה יום גדול. זה יום שכמעט עם ישראל הלך כולו לאיבוד. עם ישראל כולו. היה כולו מרוכז באותם מקומות, באותה תקופה, וכולו כמעט הלך לאיבוד. לא נשאר ממנו איש. אז איך אפשר לא לשמוח? עכשיו, לא להגזים בשתייה. לא להגזים בשתייה. לא להשתכר, ודאי זה לא יפה להגיע לידי שכרות. ואחר כך מה יעשה עם ערבית, איך יתפעל לערבית. אבל מרן פסק, מה השיעור של שתיית היין? הוא שאדם ישתה יותר מהרגלו, כן? יותר מהרגלו, וילך לישון. למה זה? כי יש לנו בנושא הזה של היין הגבלה, שיעור, עד שלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. לא יבחין. ישאלו אותו, תגיד לנו, הוא מתבלבל, אומר, ארור השלום מרדכי, ברוך המן, הוא מתבלבל. אם הוא הגיע למצב כזה, זה השיעור שאדם צריך להגיע. אבל זה לא פשוט זה. צריך לשתות לפעמים אולי 2 בקבוקים בשביל להגיע למצב כזה. ולזה לא התכוונו חכמים. לא התכוונו, אולי בזמנם שהיין היה חזק, אם אדם שותה קצת מהרגלו, כבר יכול להגיע למצב כזה, אבל בזמננו לא. לכן מה אומר מרן? אחרי שהוא ישתה יותר מהרגלו, ילך לישון. אם הוא הולך לישון, אז כבר לא יודע להבחין. הוא ישן יכול להבחין. מי שישאל אותו, או מסתור שם ישן, כבר הוא לא יכול להבחין בין ארור המן לברוך מרדכי. זה הפסק. ואחר כך כשהקום ישנה, ילך להתפלל לערבית, ובזה סיימנו בקיצור נמרץ את נושא פורים ותענית אסתר. יש עוד עניין חשוב לפני כן. התחלתי בעיקר ואני עושה עכשיו נסוג אחור. לפני פורים נוהגים לתת זכר מחצית השקל. ויש בזה 4 מנהגים. מנהג אחד לתת על כל נפש בבית. מנהג אחד לתת רק על הילדים, הגברים והילדים. מנהג השלישי רק לגברים. מנהג רביעי רק לגברים שמעל גיל 20. יש 4 מנהגים. אבל עוד פעם, מכיוון שהכסף הזה שנותנים, שתורמים, זכר בת השקל או הולך לצדקה, לא כדאי עוד פעם כאן להתקמצן, לתת על כל נפש, כן? זה ערך של 9.6 גרם כסף טהור. לבדוק כמה הערך של זה, לפעמים זה 20 שקל, 25, זה המחירים בערך. אז להכפיל כפול הנפשות, כמובן מי שיש לו 10 ילדים וקשה לו, הוא יכול לתת בשיעור אחר, כן, יש על דעת רב גם, כי אני לא כל כך מסוגל להגיד דעתי בנושא הזה, כי לדעתי צדקה דבר עצום, הצדקה דבר עצום, היא מצילה ממוות, אז יש לך הזדמנות, גם ככה כל השנה צריכים הרבה להשתדל במצווה הזאת. אז יש לך הזדמנות כאן לתת על כל ילד צדקה, ותציל אותו מכל נזק ומכל פגע רע. אז נסיים אולי בסיפור על הצדקה. אנחנו פרסמנו חוברת יפה שערך אותה וחיבר אותה בחלפון הכהן מג'רבה, כן? צדקה ומשפט. שם יש הרבה סיפורים על הצדקה, אבל אנחנו נספר סיפור מהגמרא. על רבי עקיבא, שהיה בבית הדין לדון על אישה שבעלה נעלם. והנה, כשהוא בא לדון, אמרו לו שם האיש, מי הוא?
ורבי עקיבא זוכר אותו, שראה אותו, טובע בים. טובע בים. ורבי עקיבא כמעט בא להתיר את אשתו. כי עיניו ראו ולא אחר. שהוא טבע בים, היה שם מערבולת, הוא טבע ורבי עקיבא יצא בנס, והוא זוכר את האיש הזה, ועכשיו אשתו באה לבקש היתר נישואין, רצה להתיר לה. אבל אמר, מתון, לחכות. לא חכו הרבה זמן. האיש בא, רץ, בא לבית הדין. ועומד מול רבי עקיבא. רבי עקיבא, איך אני ראיתי אותך טובע? אומר לו, רבי עקיבא, אתה ראית אותי, אבל אתה יודע שיש עוד כוחות שיכולים להציל נפשות. בשעה שהתחלתי לטבוע, באו, שמעתי קולות שמדברים זה עם זה, בואו נציל את האיש הזה, שהוא עשה צדקה. וככה, העלו אותי, וניצולתי ויצאתי לחוף הים, ורצתי עכשיו לבית הדין, כן? כדי שלא חד ושלום להתיר את אשתי לנישואים. יש יותר מזה שאדם כמעט הלך, זה לא חלה וניצול, כמעט הלך והצילו אותו בזכות הצדקה. בצדקה יש אנשים, לצערנו הרב, חושבים שנתתי 100 שקל, זהו, מספיק. זה לא פשוט. זה לא פשוט בכלל. למה? אתה מרוויח. זה יחסית לרבע שלך. אם אתה באמת אדם עני שאין לו, ונתן 100 שקל, זה מכובד. אבל לא יכול להיות שאדם מרוויח, דוגמה, 20,000 שקל וייתן 100 שקל. דיברתי כוונה לחודש או לשבוע. זה לא, זה יחסי. שמסתכל עליך בצורה יחסית. אתה יש לך יותר. אז מה עשו חכמים? נתנו שיטה טובה באמת, כדי לדעת כמה. מעשר, דבר פשוט, 10%, אז מי שאין לו הרבה, הוא נותן פחות, מי שיש לו הרבה, נותן יותר. ואז פתרנו את הבעיה, איך לדעת כמה אני צריך לתת. כן? אדם לפי מצבו ועשיר לפי מצבו. ודבר הזה גם חשוב מאוד סיבה. אדם לפעמים שוכח בכלל במצווה הזאת. שוכח. או קם בבוקר, מתפלל, עובד, לומד תורה מצוין. אפילו יכול להיות אברך. אבל הוא שוכח שיש מצווה צדקה. איפה יזכור? איך יזכור? כשבא אליו מישהו, מה הוא ייתן לו כשבא אליו מישהו? הוא לא ייתן לו סכום מכובד. כן, הוא לא יכול לתת לו, כי הוא לא מכיר אותו, אז הוא ייתן לו בטח מקסימום ל10 שקלים. אבל זה לא הצדקה. אז מה עושים? אז באמת הבעיה הזאת נפתרת על ידי המעשר. על ידי המעשר נפתרה הבעיה הזאת, כי אז הוא יודע, מחשב את ההכנסות שלו, ואז הוא עוקב אחרי זה ופתר את הבעיה שלו. לא רק זה, יש עוד רעיון בנושא צדקה, השם אמר, בחנוננה בזאת. תבחנו אותי במצווה הזאת של הצדקה, בנתינת המעשר. תבדקו אותי, אחרי שתתנו מעשר, אם אני לא אעשה מכם עשירים גם. תבדקו אותי, אומר השם יתברך. דבר שאף פעם לא נאמר שהשם ייתן שיבדקו אותו חס ושלום, כן, בזה כן. כי למה? הוא יודע שלצערנו הרב אנשים קשה להם להוציא, לכן היה מוכן בעוונותו הגדולה עליו שלום, לתת אפשרות לבחון אותו. אז עכשיו אני אומר לעתיד לבוא, כשאדם בא בעולם האמת, ויבוא בורא העולם איתן נגדו, תגיד לי, אמרתי לך שאם אתה תתן מעשר, דוגמה האדם שלא נתן, כן? שתן מעשר, תהיה עשיר. למה לא עשית זאת? כמובן, הוא ישתוק לו תשובה. הוא יגיד, טוב, לא יכולתי. לא יכולת, אבל אני אמרתי לך, תבדוק אותי. אני הולך לעשות לך עשיר. אז בהתחלה קשה לך, אבל אתה תהיה עשיר. גם זה אתה לא שמחת עליי. לא שמחת עליי. אני אפתח הבטחות שווא. לא יודע אם מישהו יעמוד בטענה הזאת. מי שלא נותן מעשר, לא יודע אם יכול לעמוד בטענה הזאת בעולם האמת.
חוץ משלוש השאלות ששואלים את האדם שבא לעולם האמת. לכן, אדם יהיה חכם ונבון, יגיד, ריבונו של העולם, מה אני מפסיד? אני לא מפסיד כשאני נותן, מבטיחים לך שתקבל את זה בחזרה, ויותר אפילו. ואפילו יותר. אז למה לא לתת? למה? זה טיפשות. אתה רוצה להישאר עני? תגידו לי, עכשיו יש אנשים עשירים וקמצנים. נכון. יש אנשים עשירים וקמצנים. בואו אספר לכם איך. פעם נפגשו שני אנשים עשירים, שלא היו פעם עשירים, אבל התעשרו. התעשרו, ואחד מספר לחברו ממה הוא התעשר. וגם השני רוצה לחבר, התחיל אחד לספר לחברו במה הוא התעשר. אמר לו, אני שמעתי בדרשה מהרב שמי שנותן מעשר, מתעשר. נעשיתי עשיר, אתה רואה אותי. השני עונה לו בצחוק, טיפש, מה עשית? נתת 10% מהרכוש שלך, מההכנסות שלך? לא נורמלי. אני לא נותן מעשרות. לא נותן. אומר לו, אז איך אתה התעשרת? אומר לו, נכון, זו שאלה טובה, אבל אני שמעתי דרשה יותר טובה משל הרב שלך. אני שמעתי דרשה, מי שמכבד איתי שום מתעשר. אז אם אני אהיה עשיר לכבד את אשתי, אני אקנה תכשיטים יקרים, וזה יישאר בבית, ולא הפסדתי כלום. וככה זה, ואני עכשיו תראה שאני עשיר. השני שומע את זה, הלב שלו נצבט. הוא חושב שהוא הפסיד את כל מה שנתן. הוא חושב שיכל למנוע את כל מה שנתן. הלך מהר לרב, לטעון בפניו, ככה טענות חזקות. כבוד הרב, אני כועס. על מה אתה כועס? אני כועס כי פעם אמרת בדרשה, שמי שנותן מעשה מתעשיר, אבל לא אמרת עוד דרשה, שגם מי שמכבד את אשתו נעשה עשיר. זה לא אמרת, למה? אתה אומר את השתיים, ואני אבחר מה שאני רוצה. אומר לו, תשמע, נכון, מה שאתה אומר, אבל הצעה השנייה לא טובה בכלל. הוא אומר, למה? אבל הוא עשיר, ראיתי אותו, הוא היה ממש פשוט ביותר והתעשר כמוני. הוא אומר, נכון, לא מכחיש לך, אבל תדע לך, אחרי 120 שנה, שאתה בא לעולם הבא, אתה זכית גם פה להיות עשיר, וגם שם יש לך צדקה שנתת, עומדת לך שם, אבל לא מה יש לו? כלום. ואומר לו הרב, פסוק יפה, אומר לו, אני אגיד לך פסוק, אל תראה כי עשיר איש, כי הרבה כבוד ביתו. אל תסתכל על האש הזה, שהוא נעשה עשיר. בגלל שהוא ירבה כבוד ביתו, ביתו זה אשתו. כי לא במותו ייקח הכל. כשהוא ימות הוא לא ייקח שום דבר. רק בעולם הזה. אל תראה כי עשיר איש, כי הרבה כבוד ביתו, כי לא במותו ייקח הכל, ולא ירד אחריו כבודו. גם הכיבוד הזה, אשתו שכיבד אותה, לא הולכת אחריו, כל אחד במקום אחר. אתה, יש לך צדקה, אתה הולך שם, נותנים לך על כל פרוטה ופרוטה שנתת שכר בעולם הבא, מי כמוך, ואתה לא הפסדת גם, אתה עשיר גם ככה. אתה עשיר, אתה לא הפסדת. זה באמת רעיון נפלא. כלומר, בצדקה זה לא רק בעולם הזה. גם בעולם הבא יש הרבה סיפורים על זה, נאמר אותם בהזדמנות אחרות. הרבה סיפורים על הצדקה כמה מועילה גם בעולם הבא. יהיה רצון שהשם יזכה אותנו לחגוג את חג הפורים, בשמחה, בדיסה וצהלה, אמן ואמן. ונזכה בעזרת השם שהמלחמה תפסק בשעה טובה ומוצלחת כמובן, כשכל האויבים נכנעים והחיילים יחזרו בשלום לבתיהם, אמן ואמן.